אבל זה יגרע לו מהתורה והוא ירוויח 30. האם בשביל אובר יותר, שואל רבינו בחיי, מותר לו לעשות את זה? האם זה לא ירידה בביטחון? לא מציעים לך את אותה משכורת באותם שעות. אומרים לך, תשמע, עוד שעה אני מוסיף לך, עוד שעתיים, אבל תצטרך למעט טיפה מהתורה. בגלל זה, אתה עובד 6-8 שעות. אומר רבנו בחיי, אומר רבנו בחיי, יום בקודה ככה. אופני יושר הביטחון בהם על האלוהים, שיתעסק במה שזימן לו הבורא מהם לצורך סיפוקו ומזונו, ולהגיע אל מה שיש בו די מן העולם. זהו. אתה צריך לעבוד מה שאתה צריך לכלכלה של הבית שלך. זה מה שאתה צריך לעבוד. אבל מה, איך אני אתעשר? שנייה, אתה גם תתעשר, חכה. ואם יגזור לו, איזה מילים חשובות, ואם יגזור לו הבורא בתוספת על זה, תבואהו מבלי תורח והגיע. בלי שעה נוספת ולא דקה נוספת. איך? הרבה דרכים למקום. המנהל יגיד לך, תשמע, אני מוריד לך אפילו בשעות, אתה מקבל יותר. אתה הופך להיות המנהל זול. מה, איך זה קרה? אבל להוסיף על שעות העבודה, אני לא מדבר בן אדם שצריך, שימו לב, סייגתי בתחילת הדברים שלי. אם בן אדם עובד 8 שעות וכלכלת הבית שלו לא מספיקה, תוסיף עוד 3 שעות, מותר לך. כי אתה לא מספיק לכלכל את ביתך. אני מדבר לכם שנה, את מרוויחה 12, אתה מרוויח 12 בבית, מביאים 24, אתם גומרים את החודש, לא נכנסים למינוס, מציעים לך משכורת 50, אומר רבנו בחיי, אם תיקח, אתה קשלת באמונה בביטחון. אפילו בשעה של תוספת, כי אתה נתת את התוספת שלך על השעה של זה. אין דברים כאלה, איזה ניסיון. יודעים מה זה, איזה ניסיון זה? אנשים עוברים את זה וחווים את זה יום יום. באדם יכולים מאוד, מציעים לו, בוא תהיה את שותף בעסק. הוא עובד, עובד 4-5, או לומד, עובד 4-5 שעות מרוויח, גומר את החודש. הוא אומר, יאללה, הגיע הזמן להתעשר. רגע, אז אתה אומר שהאושר בא מהתוספת? וואי, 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 תבואהו מבלי תורך והגיע. כאשר יבטח על האלוהים בה, ולא ירבה לחזר על הסיבות, ולא יסמוך עליהן בליבו. לא תגיד עכשיו, הנה אני מוסיף שעות נוספות, יהיה לי יותר בגלל התוספת. לא, כי הפרנסה מאיפה באה? מהעבודה? לא, מה הסברנו? הפרנסה מאיפה באה? לא מהעבודה. מאיפה היא באה? מעת השם. למה אתה עובד? כדי לעשות השתדלות. אז אם אומרים לך, בוא תוסיף שעות, יש לך הכל, למה אתה מוסיף שעות? למה אתה מוסיף? הפוך, תגיד למנהל, בוא אני אמעט לך, אני אעשה לך עבודה יותר. אני אמעט בשעות, אני אעשה לך עבודה יותר טובה, שיהיה לי זמן ללמוד. ואם לא יגזרו לו יותר מן המזון, שימו לב למילותיו של רבנו בחיי, קחו אותם, שימו לכם את זה שלט ליד המיטה שלכם, שאתם הולכים לישון, אני לא צוחק. אם אתם הולכים למסגר את המילים האלה. ואם לא יגזרו לו, השם לא יגזור לו שיגיע לו יותר. אם היו משתדלים, אני רוצה שמהמילים האלה, אני רוצה רק אורית, אני רוצה שמהמילים האלה של הרמב״ם, של רבנו בחיי, אני רוצה שתכוונו אותם כירי מקלע כלפי מי. שימו למה אני אומר. אני רוצה שתכוונו מקלע ותכוונו את זה להשמדה ולשריפה של מי. ואם לא יגזרו לו יותר מן המזון, זאת אומרת בשמיים הקדוש ברוך הוא שלא נותנים לך יותר, אם היו משתדלים כל אשר בשמיים ובארץ להוסיף עליו, לא היו יכולים בשום פנים ולא בשום סיבה להרבות לו הממון. נגד מי זה יורה? מה הוא אומר? כל אשר בשמיים ובארץ. המלאכים, כל סוגי המלאכים באים לבורא עולם, דוחקים אותו, אומרים לו תביא לו שפע. שמש וירח באים, אומרים תביא לו שפע. כל העבריינים פה עומדים והולכים וגובים את כולם, יהיה לו שפע. אם השם החליט שלא יהיה, ימות לא יהיה. אז למה אתה לוקח שעות נוספות שאתה לא צריך? איזה רבנו בחי, אבן פקודה. אומר הרב, וכאשר יבטח באלוהים, ימצא מנוחת ליבו ושלוות נפשו, כי לא יעברנו חוקו על זולתו, ולא יאקדים ולא יאחר מעיתו, הנגזר לא בו. יש עת שאתה תעלה ואתה תצליח וגם אתה תהיה עשיר. אם תשמור על מה שצריך לשמור, על הגדרים הנכונים, אתה גם תהיה עשיר, אל תפחד. אבל אם תשמור על זה, אם תעקוף את הבורא יתברך, מובטח לך שאתה תתעשר.